אשרינו שזכינו לאורח חשוב, הרב דוד בן מאיר, מתלמידיו הקרובים מאוד של רבינו הרב צודה, מהמבינים הגדולים, מהמעמיקים. גם היה רם בישיבה שלנו לפני 50 שנה בערך, בזמן מסוים. לא, אשרינו שזכינו. שומעים, שלום. שלום, ברשות ראש הישיבה וברשות הרבנים, תלמידים, אני מצטער קצת על ה... שינוי לסדר בוקר. לא הייתי מעיז לחלוק על ראש הישיבה, אני לא בטוח שהכל היה מדויק, כל התיאורים. אני יותר מרגיש כאילו משל שהיה המלך, היה מלך גדול, דגול, מנהיג גדול, נפטר בלי, בלי בנים. כל שנה היו עושים אזכרה בשבילו. אז בשנים הראשונות היה מגיע ראש הממשלה של המלך עד שהוא נפטר, ואז הם מגיעים שרים חשובים עד שגם הם לא יכלו לבוא, וחיפשו המארגנים של יום הזיכרון למלך מישהו שזוכר את המלך. אז נזכרו שהיה נער צעיר אחד שהיה יושב בירכתי האולם באיפה שכיסא המלכות, אז הוא עדיין, אפשר לבקש ממנו לבוא לדבר. אז מה שאני מרגיש שהרב יחזקאל פנה אליי שאני אדבר, אחד מהנערים הצעירים שזכיתי, באמת זכות גדולה, לשבת אצל הרב ציודה. אני רוצה לספר כמה דברים, נדמה לי, ייתכן מאוד שאני אחזור על דברים שאמרתי לפני 3 שנים. בסדר, חזרה. זכיתי לעלות מאמריקה, מאמריקה. שם למדתי בישיבה שנקראת בית מדרש לתורה, מטיבטא בית מדרש לתורה, סקוקי. סקוקי זה המקום בחול, איפה שזה היה. ובפעם הראשונה שבאתי לישיבה, במרכז הרב, אז קיבלתי מכתב בדואר לחוץ לארץ שקיבלו אותי לישיבה. אז כשהגעתי בפועל לישיבה, ערב ראש חודש אב, ליל ראש חודש אב, תשל"ה, אז הסביר לי בחור בבית מדרש, זה שקיבלת מכתב זה לא אומר שקיבלו אותך, אתה צריך לתפוס מיטה. אם אין מיטה, אז אתה לא פה. הסבירו לי גם כשאתה צריך ללכת למי שאחראי על קבלת תלמידים בפועל, זה הרב צבי ישראל טאו. שליטה, הוא צריך לקבל אותך, ובגלל שאתה בא מחוץ לארץ, אז הוא ישאל אותך אם אתה יודע ללמוד גמרא. אם תגמגם, אז הוא ישלח אותך לישיבה לאמריקאים. אז הלכתי אל הרב צבי, הוא באמת שאל אותי אם אני יודע ללמוד גמרא, אז מפעם יחידה בחיים שלי שאמרתי כן. כי רציתי ללמוד בישיבה, למה רציתי ללמוד במרכז הרב? כי בחוץ לארץ איכשהו, סיפור ארוך, זה לא, לא כל כך חשוב, זה אני, אבל נפגשתי עם תורת הרב זצ"ל. אז שאלתי מישהו שלמד במרכז הרב ואז היה בחוץ לארץ, האם יש לרב זצ"ל ממשיך? אז אמרו לי, יש בנו. בנו. אז רציתי ללמוד אצל בנו של הרב זצ"ל. לכן לא רציתי שהרב צבי ישלחתי לישיבה של אמריקאים. הוא אמר לי, שאל אותי, היית אצל הרב צבי יהודה? אמרתי, עוד לא. היית בכותל? עוד לא. טוב, תיסע לכותל, מהכותל תלך לרב צבי יהודה. הסביר לי, קו אחת מהכותל, רחוב מלכי ישראל, לרדת, רחוב הושע, רחוב עמוס, רחוב עובדיה, רחוב עובדיה 30. אני הגעתי לשם בצהריים, כי חשבתי, טוב, אחד מגדולי הדור יושב ולומד, כשהוא פותח את הדלת, אז אפשר להיכנס.
והיו אנשים, היו אנשים מחוץ לדלת הפנימית, הייתה דלת לבית, היא הייתה פתוחה לרווחה, הייתה שם קבוצה של אנשים, הצטרפתי לקבוצה. נפתחה הדלת הפנימית, הרב ציודה פתח את הדלת, נכנסה כל הקבוצה, נכנסתי איתם, לא... הייתי עולה חדש, בבוקר הראשון שלי בארץ. אז התיישבתי בספה ליד הרב ציודה, אז הוא שאל אם אני חדש באישיבה, אם אני חדש, תמיד חדש. עוד לא הייתי רגיל לגמרי, לא הייתי רגיל לגמרי להינגוי, אז הסבירו לי שהרב שואל אם אני חדש. אז הסבירו לו שאני לא חדש אצלם בכולל בחיפה, שבאו לשיעור, אלא אני חדש בישיבה. אז הרב ציודה שאל אותי, מאיפה אתה? אמרתי, משיקגו. אחר כך, תמיד הרב ציודה היה מלמד שכל יהודי חייב לומר שהוא בא מארץ ישראל. נכון, גם אם הוא לא נולד בארץ ישראל, אפילו אם מעולם לא היה בארץ ישראל, כמו משה רבנו, שנולד במצרים, אבל אסור שיתפס כאילו איש מצרי, אלא צריך לומר, אני מארץ ישראל. אבל אז לא ידעתי, זה אמרתי שאני משיקגו. אז הרב ציודה שאל אותי, אתה מכיר את הרב הרצל קפלן, זיכרונו לברכה? אז אמרתי, כן, הוא היה רם שלי בחוץ לארץ. אז הרב ציודה אמר, הוא היה אחד מראשוני התלמידים במרכז הרב. איך הוא התגלגל לחוץ לארץ, אני לא יודע. זמנים קשים, זמנים אחרים. ואני זוכר ששאלו התלמידים האחרים, שאז עמד על הפרק נסיגה של ישראל מאבו רודז, שזה האזור במערב סיני, שהיו שם בארות נפט, שמדינת ישראל פיתחה. אז מישהו שאל, הרב מתנגד לנסיגה מאבו רודז, האם אבו רודז זה ארץ ישראל? אז הרב ציודה אמר, לא ברור, אבל מלבד השאלה של ארץ ישראל, זה שאלה של כבוד ישראל. זה לא כבוד ישראל שתהיה נסיגה כזאת. זה השיעור הראשון, אז התחיל שיעור, זה השיעור הראשון בשבילי, אז התחיל שיעור. בשביל התלמידים, הבנתי, סוף סוף ירד לי הסימון, עוד היו הסימונים אז, כן? הבנתי סוף סוף. שאני לא נמצא במקום עם הקבוצה הנכונה. הסכמתי והלכתי. למחרת בבוקר הרב צבי שאלה, אמר לי, הרב ציודה ביקש שתבוא עוד פעם. אז באתי עוד פעם. ולפני שאני ממשיך, אני רוצה, למה סיפרתי את הסיפור הזה, שהפגישה הראשונה שהרב ציודה שאל אותי, מי הרב שלי? מי היה הרב שלי? האם אתה מכיר את הרב פלויני? אז שנה, שנתיים אחרי זה, כמה פעמים קרה לי ביום מסוים, אחרי השיעור, הרב ציודה שאל אותי, אתה מכיר את הרב רגנסברג? אז אמרתי, אני יודע מי זה. נכון, היה ראש ישיבה איפה שלמדת? אז אמרתי, כן, כן. אתה יודע שהוא מעביר שיעור בהיכל שלמה ביום זה, בשעה זו? אמרתי, לא, לא, לא ידעתי. וזהו. נבון מבין דבר מתוך דבר, אני לא הבנתי. אני צריך כל הזמן לדבר לצורך המיקרופון? לא ככה? אז זה קרה פעם, פעם שנייה, ביג אותה שיחה. אתה מכיר את הרב רגנסברג? כן. הוא היה ראש ישיבה, והישיבה שלמדת? כן. אתה יודע שהוא מעביר שיעור בהיכל שלמה ביום זה פשט? עכשיו הרב אמר לי. וזהו. ופעם השלישית, כבר הייתי לבד, אחרי שיעור הייתי לבד עם הרב ציודה, הוא שאל אותי עוד פעם, אותה שיחה, ואז הוא גאר בי, אז למה אתה לא הולך לשיעור שלו? הוא ראש הישיבה שלך. כאילו, איפה כבוד התורה? אז אמרתי, לא, הרב היה ראש ישיבה כשאני הייתי בכיתה א', ב', עד שאני הגעתי לישיבה, עברנו סולובשק, זה צהל, היה ראש הישיבה, אז אני לא למדתי אצל הרב רגנסברג, זיכרונו לברכה. אז הרב ציודה נרגח, יהיה חילה. טוב, זה כבר סיפור אחר. אז היה מעניין שהוא זכר, הוא זכר איפה למדתי, מהפגישה הראשונה. כי תאמינו לי, לא חזרתי על זה, אמרתי לאנשים, שלום, אני למדתי בסקוקי, אני משיקגו. הייתי פעם חולה בשבת, חוצניק, אז אין לי איפה לשכב, אלא בפנימיה, אז הייתי בפנימיה. ולא הגעתי לשיעור של הרב ציודה, באו חברים שלי בהתלהבות גדולה, ואמרו לי, הרב ציודה שאל עליך, למה אתה לא בשיעור? שאל עליך. אמרתי, אוי, כל כך התלהבתי, כן, באמת, הרב ציודה שאל אותי, כן. הוא שאל, איפה דוד משיקגו?
חשבתי, אני כל כך משתדל שזה יישכח. וזה הכינוי. אחר כך הבנתי, טוב, ככה מכנים, ככה מכנים אנשים לאבי בבלושן, על פי השם המקום שמשם הם באו, אז זה נדבק. אבל השיעור בקורות תורה התחיל מהפגישה הראשונה שלי עם הרב ציודה. והשיעור בכבוד ישראל, ביחס לבור עודז, כן? שיעור בכבוד ישראל גם כן התחיל מהפגישה הראשונה שלי עם הרב ציודה. אבל הרב ציודה ביקש שאני אבוא, אז באתי למחרת, לבד, ואז הרב ציודה שאל אותי, נו, מה היחסים בינינו? עכשיו זה הבוקר השני שלי בארץ, יותר אני מתרגל לקול של, של, של הרב ציודה להגיעה, אבל הסגנון, הדיבור והקודים, זה לא הבנתי בכלל. לא הבנתי בכלל. אז התייחסתי לזה כשאלה מילולית. התייחסתי לשאלה באופן מילולי. מה היחסים בינינו? אז אמרתי, רב ותלמיד. אז רב ציודה צחק. חשבתי שזהו, אמרתי את התשובה הנכונה. לא הבנתי, רק אחר כך הבנתי שהוא צחק בגלל שבכלל לא הבנתי את השאלה, אבל לא משנה. אבל הוא התייחס לתשובה שלי, נו, רב ותלמיד, אז אנחנו צריכים ללמוד. מה אתה רוצה ללמוד? טוב, בוקר שלי שאני בארץ, נכון? אני יודע, כמעט בן 17, אני מבין את כל העולם, רק באתי ללמוד, עוד קצת, אז אמרתי ישר, אורות, רוצה ללמוד אורות. אז רב ציודה חייך עוד פעם, חיוך גדול, עד שבוע, אחרי שבוע בישיבה, כבר הבנתי למה חייך. ואז הוא נעשה מאוד רציני, הוא שאל, נו, כאילו הוא חושב על זה אפשרות, אבל יש תנאי מסוים. מה למדת עד עכשיו? גם פה המשכתי בגייבקי, למדתי. היום הייתי אומר, קראתי כך וכך, ואז אמרתי, למדתי 8 פרקים לרמב״ם, ונצח ישראל, חלק, וקצת פסקאות באורות, שלא הבנתי בכלל. אז הרב ציודה התייחס, ועכשיו היה ברצינות לגמרי, 8 פרקים לרמב״ם, הבנת הכל? אמרתי, לא, לא הבנתי הכל. יש לך שאלות? כן. מה לא הבנת? 2 הפרקים האחרונים. השאלה של ידיעה ובחירה. כי לא הבנתי את מה שהרמב״ם אומר. אני, כמו הרייבד, בכל תשובה, לא היה צריך להתחיל, אלא אם כן יענה. ככה הרגשתי אז, שהרמב״ם העלה השאלה, ולא הבנתי את התשובה, אז שהצליח הרמב״ם להציק לי בשאלה, שמאוד הציקה לי, ולא הבנתי את התשובה. אז נשארתי רק עם השאלה. אז הרב ציודה דיבר איתי, מה זה בחירה חופשית? אבל הדברים הגדולים, אין לנו בחירה חופשית באמת. לבחור, להיוולד או לא להיוולד, להיוולד בחלק הזה של ההוויה, להיות חלק מן האנושות, או להיוולד קוף, אין לנו בחירה בזה. להיוולד מהחלק המיוחד הזה של האנושות, ישראל, או להיוולד במקום אחר. כל הדברים הגדולים האלו, אין לנו בחירה. יש לנו בחירה להחליט, לבחור האם אנחנו נהיה מה שאנחנו, אדם מישראל, או לא. בזה יש לנו בחירה. והדברים האלו הרגיעו אותי לגמרי. ולמפרע הבנתי את השיעור בחינוך. כי באמת התשובה הזאת, הרב ציודה תמיד היה מלמד אותם שיש שני דברים שסותרים, צריכים להגדיר את שני הדברים. אחרי שאני מגדיר את שני הדברים שנראים כסותרים, אני מגדיר אותם בצורה מדויקת, אז אני תוחם כל דבר, חלק גדול מהסתירות כבר יורד. כן? אחרי שאני מסלק את החוסר הבנה בשני המושגים הנראים לי כסותרים, אז חלק גדול מהסתירה יורדת. ואולי אפילו כבר לא מכה כל כך את הנפש, כפי שהיא נשארת, זו שאלה אינטלטואלית. ואז צריך לברר מה היחס בין שני המושגים הסותרים. אבל מה שהרב ציודה עשה איתי, ולא רק איתי, ראיתי את זה הרבה פעמים, שהוא עשה איתי, זה מבחינה חינוכית, לקח לי את היד, כביכול,
והוביל אותי לכך שהשאלה הזאת לא תהיה מציקה לי. הוא לימד אותי את המושג של בחירה, הוא לא התייחס לשאלה של מה זה ידיעה, אבל הוא הגדיר לי בצורה יותר מדויקת מה זה בחירה, מה זה בחירה חופשית. וזה הספיק לי שנוכל להירגע ונוכל ללמוד הלאה באמונה. וזה גם, זה גם משמש אותי איפה שאני יושב ולומד, ואנשים רוצים ללמוד איתי. הרב, אתה יכול ללמוד איתי חבותה? ודאי. מה אתה רוצה ללמוד? ליקוטי מוהר"ן. לא, ודאי. מה למדת עד עכשיו? דווקא ליקוטי מוהר"ן אני תמיד מסכים, אני פותח איתם באמצע התורה הראשונה, כבר נשברים, מבינים שזה לא בשבילם, אז עוברים למשהו אחר. אז הרב, מה אתה מציע? בוא נלמד אורות התורה. כשהייתי, אחת מהסיבות, או איך שהגדרתי לעצמי למה עליתי ארצה, או איך שכתבתי במכתב ששלחתי לישיבת מרכז הרב, שלחתי לרב צבי, כי אמרו לי, אתה צריך לכתוב מכתב לרב צבי טאו, הוא זה שמקבל תלמידים, זה השנה האחרונה שהוא היה אחראי על קבלת תלמידים, צריך לשכנע אותו שיקבלו אותך למרות שאתה בא מחוץ לארץ. אז כתבתי שאני רוצה לזכות לעלות ללמוד תורת ארץ ישראל. אז בשבת תשובה אכלתי אצל הרב ציודה. אמרו לי שאפשר לבקש לאכול אצל הרב ציודה בשבת, בסעודת שבת. אז אחרי שיעור ביום חמישי בערב, בלילה, שאלתי את הרב ציודה, הרב, אפשר לאכול אצל הרב בשבת? אז הרב ציודה תמיד היה עונה, נו, יש מי שתורח, צריכים לשאול אותו. היה השמש, הוא תורח, אז צריך לשאול אותו, כלומר לא להמיס על האדם שתורח. זה אחר כך, אחרי שהתחתנתי, זה לימוד שלימד אותי הרב צבי עוד יותר, שהוא ראה שכמעט כל שבת, אחרי שהתחתנו, כמעט כל שבת הייתי מזמין חבר מהישיבה, לקחתי הצידה, פעם אחת הוא אמר לי, קודם כל זה לא הכנסת אורחים, זה לא מצווה. יש להם איפה לאכול. מצוות הכנסת אורחים זה להכניס אנשים שאין להם איפה לאכול. ודבר שני, אתה מכביד סתם על אשתך. אז הרב ציוד אמר, צריך לשאול את מי שתורח. אמרתי, כן, אני מבין שצריך לשאול את מי שתורח, אבל כמו בברוך שאמר, פודה ומציל. יש באופן האידיאלי ויש למה יישא. אז אני צריך, אני לא יכול לבקש ממי שתורח, עד שקודם כל אני מקבל רשות מהרב. אז קיבלתי רשות. אחרתי אצל הרב ציודה בשבת, בסעודת שבת, ושאלתי, הרב, אני רוצה ללמוד תלמוד ירושלמי. אם אני יכול ללמוד תלמוד ירושלמי? בשביל זה, מבחינתי, עדיין, בחור צעיר. עוד לא סיימתי זמן אלול, אני רוצה ללמוד תורת ארץ ישראל, תורת ארץ ישראל זה ללמוד ירושלמי, אז ביקשתי מהרב ציודה, אפשר ללמוד ירושלמי. אז הרב ציודה חייך אליי, כבר הבנתי את החיוך יותר, חייך אליי ושאל, נו, בבלי, כבר סיימת? אז אמרתי, לא, אבל הרב, אני מאוד מאוד רוצה ללמוד תלמוד ירושלמי. אז הרב ציודה חשב רגע, הוא אמר, נו, אפשר, שעה, שעתיים ביום, אפשר. אבל, הוא אמר לי, תתייעץ עם הרב צבי. אז בערב יום כיפור, ליביתי את הרב צבי למקווה במטסדוף, ואמרתי, הרב, אני רוצה ללמוד ירושלמי. אז הרב צבי אמר, נו, באבלי כבר סיימת? אמרתי, לא, הרב, אבל אני רוצה ללמוד תורת ארץ ישראל. אז הוא אמר, נו, שעה, שעתיים ביום, אפשר. לפעמים שואלים אותי תלמידים, למה הרב צבי? אז אני מספר להם את זה. אני יכול לספר משהו, רק להשלים את הסיפור. כי אני חושב שזה משהו חינוכי גדול, אז הרב צבי שאל אותי אם יש לי חברותה. אמרתי, לא. אתה רוצה ללמוד איתי? עדיין הייתי עולה חדש, אז לא הבנתי את כל הנואנסים של ה... אז אמרתי, אם הרב רוצה, אז ודאי, זאת אומרת. מתי יש לנו זמן? הוא בירר מתי יש זמן, רק אמר לי, אל תגיד את זה לאף אחד. אני מתאר לעצמי שהיום כבר אני יכול להגיד את זה, אבל אז בישיבה לא להגיד לאף אחד. אז באתי ביום הראשון ללמוד ירושלמי,
הבאתי מסכת ברכות מהישיבה, אז הוא אמר לי, טוב, לפחות ברכות למדת? אמרתי, לא. איך אפשר ללמוד, לא סיימת את כל הבבלי, אבל לפחות ברכות, לפני שנימדת ירושלים, נימדת הבבלי. אז התחכמתי, אז אמרתי, אז נימד פאה. מסכת פאה, אין ירושלים. אין בבלי, אין בבלי, ישר ירושלים. אמרתי, טוב, זה רעיון, טוב, נימד קודם את המשניות. אז באתי למחרת עם קהתי, אמרתי, לא, לא ככה לומדים. קודם צריך ללמוד את המשניות בפנים, בעיון. אז למדנו את המשנה הראשונה של מסכת פאה. כן? אלו דברים שאין להם שיעור. למדנו את זה עם הרמב״ם. קודם ראשונים, עם הרמב״ם. אחר כך עם הרש משנץ. תוספות. וכל סוגיה שהרש משנץ הביא, למדנו את הסוגיה בפנים. ללמוד את הסוגיה בפנים זה אומר ללמוד עם רשי ותוספות לא פחות. ואיזה סוגיה בחגיגה, אז הרב צבי אמר, יש פה תורי אבן מאוד חשוב, צריך ללמוד את זה בפנים, אז למדנו את זה, את התורי אבן. אחרי זה חשבתי, זהו, למדנו את זה ואת זה, שני פירושים, כאילו, יאללה, ירושלמי. יש פירוש פי שניים של הראש, אז למדנו את הראש. אחר כך אמרנו, בדיוק יצאה מהדורה מתוקנת, חדשה של מהריבן קיצל, למדנו את זה. אחר כך חשבתי, זהו, למדנו את הראשונים בארטנורה. אחר כך תוספות יום טוב. אחר כך תפארת ישראל. תוספות רבי עקיבא איגר. איפה שיש שאלות בתוספות רבי עקיבא איגר, יש לפעמים תשובה של רבי אליהו גוטמכר, צבי יושקל לשם. בקיצור, משנה ראשונה, חודש. משנה שנייה, שבועיים. ואז החלון זמן שהיה, אחרי ותיקין, לפני שיעור אחר שהתחיל בשמונה ורבע, נסגר. טוב, לא הספקנו להגיע לירושלמי. אז אם אתם רוצים ללמוד ירושלמי, אז כנראה שצריך קודם ללמוד בכל זאת, בבלי. אז פעם אחרת שאכלתי אצל הרב ציודה, הרב ציודה לא היה מוזיקלי כל כך, כשאני באתי לישיבה לפחות, אני לא יודע מה היה כשהוא היה בן 20, אבל לא היה לגמרי מוזיקלי, אבל הוא אהב שאנחנו נשב ונשיר זמירות. הוא היה איתנו כשאנחנו שרנו. אני זוכר בוקר, אחת סעודת בוקר בשבת, אנחנו שרים זמירות, פיוט אחר פיוט, שלושה פיוטים, משהו כזה, ואז עצרנו. אז הרב ציודה אמר, נו, מה? אז הבחור אחד אמר, זהו, הרב, סיימנו. אז הרב סיודה אמר, סיימנו, לא שון רבים, שון רבים, הם מינו אותך, אתה מדבר בשמע, אולי הם רוצים להמשיך, אתה שאלת אותם, וזה סוג של הלימודים שנחקקים, נסרטים, נכון, נכון, זה משהו סריטה, עמוקה, אבל זה לא סריטה, זה טוב, בעניין חשוב, לא לקפוץ לדבר בשם הרבים. אם אתה מדבר בשם עצמך, זה דבר אחד. אם אתה מדבר בשם הרב, הציבור, בשם הרבים, זה כמו באיגרת, באיגרת יוצאת, אם אתה מדבר בשם הרבים, זה צריך זהירות גדולה. אתה באמת מייצג את כולם. הייתה פעם אחת שבאתי לרב ציודה בין הזמנים, אחרי סוכות, הצטברו לי הרבה שאלות. נכנסתי אל הרב, הוא ישב וכתב מכתבים. ישב וכתב. קיבל אותי ממאור פנים, הושיב אותי בספה הנפלאה לידו, שתמיד היה מקום לעוד מישהו לשבת. לא אמר אדם, צר לי המקום שישב בירושלים. כשאני בירושלים, תמיד יש מקום. זה באמת ספה לשלושה אנשים, הרי היינו יושבים לפעמים שישה, שבעה אנשים. הרב ציודה אמר, יש לי יושב בדוחק. תמיד אפשר להושיב עוד מישהו. והיה משתדל מאוד לא להתחיל את השיעור עד שכולם יושבים. שלפעמים לא היה מעשי, כי היו יותר מדי אנשים, לא יותר מדי, היו הרבה אנשים ולא היה מספיק מקומות לשבת, אבל היה משתדל שחתחילה שכולם ישבו. אז אני יושב לבד, הרב ציודה כותב, אני שואל אותו שאלה והוא עונה לי, בלי להסתכל עליי. הוא ממשיך לכתוב, אני שואל אותו שאלה והוא עונה לי, ואז הרגשתי שלא נעים, אני מפריע. בעצם הרב ציודה לא הסתכל אליי, אז הוא עוסק בכתיבה,
ובא איזה בחור צעיר נודניק, שואל אותו שאלות. אז שאלתי, הרב, אני מפריע לרב? אז הוא הניח את העת, הוא לקח לי את היד, פנה אליי, לקח לי את היד עם חיוך, עם חיוך סבאי, למרות שמעולם לא היה אבא, הוא היה אבא של כולנו, והוא אמר לי, אתה לא מן המפריעים לי. ואז הוא המשיך לכתוב, המשכתי לי לשאול שאלות. עד שהרגשתי בכל זאת. הרב ציודה הרבה פעמים היה אומר לנו, וכותב את זה, אפשר למצוא את זה גם, זה מופיע בהקדמה או כאין עמוד שער, או אחרי עמוד שער, בלכות ציבור, שהרב ציודה היה מחנך אותנו, עשו להיכנע ללחץ. אין כפייה. מי שלומד תורה, עשו להיכנע ללחץ. אני לא הכתובת. לכפייה, אי אפשר לכפות עליי. אני תמיד הרב ציודה אומר, אני אומר את הדברים שלי, על אחריותי, כן? אחריותי על דבריי ועל כתביי. אף אחד לא משפיע עליי להגיד משהו, לכתוב משהו. אי אפשר להשפיע עליי לכתוב משהו. אי אפשר לכפות עליי, אי אפשר ללחוץ עליי. סו לתמיד חכם להיות לחיץ. והמייסה, סיפור חסידים שתמיד אני חושב, פעם ביום העצמאות, ביום העצמאות במרכז הרב בזמני, היו מתפללים בבית מדרש, ואז יודעים לחדר אוכל, ושם עושים את הסעודה, ותוך כדי הסעודה היו דברי תורה. ביום ירושלים אוכלים, עולים חזרה לבית מדרש. כאילו ההבדל בין יום העצמאות ליום ירושלים, יום ירושלים עושים בבית המדרש. ביום העצמאות עושים בחדר אוכל, ולמדתי שגדול שימושה מלימודה, אז הלכתי להביא כוס תה לרב ציודה, בלי שהוא ביקש. הבאתי כוס תה לרב ציודה, שמתי, הרב, כי תמיד היה כוס תה, אז הבאתי כוס תה. אז הרב ציודה חייך אליי והודה לי מאוד שטרחתי להביא לו כוס תה, ומול העיניים שלי הוא לגם מן התה, וזהו, התיישבתי והיו כל דברי התורה, עד שבסוף, אחרי איזה שעתיים, הרב ציודה דיבר, ואחרי שהרב ציודה סיים לדבר, אז כולנו קמנו ורקדנו לכותל. ודרך אגב, הסתכלתי על הכוס תה, חשבתי אני צריך להחזיר את זה לאיפה שהכוס היה, וראיתי שהוא כמעט מלא. כמעט מלא. כלומר, מצד אחד, הרב ציודה חינך אותנו הרבה פעמים, אם מישהו טרח בשבילך, טורח בשבילך, צריך להוקיר טובה. שלא יהיה שהוא תרח בחינם. כן. המצד שני הוא לא רוצה כוס תה. ואני לא יכול לכפות עליו שהוא ישתה. אני לא יכול לכפות על הרב לעשות משהו שהוא לא רוצה. המצד אחד, מבחינה מוסרית, הוא לא רוצה שאני אצא מזה מפחי נפש שתרחתי והוא לא נהנה. אז הוא נהנה. הוא שתה מזה. אבל הוא לא רצה. אז אי אפשר לכפות עליו. אפשר לגרום. לרב לעשות משהו שהוא לא רוצה. היינו פעם בבניין הישן בשמחת תורה. זה תף של למד זין. ובהקפות, בשמחת תורה בבוקר, והרב ציודה היה סובב את הבימה, את השולחן של הקריאה. כל הזמן סובב. ואז כבר ידעתי שיש כאבים לרב ציודה ברגל, יש כאבים חזקים. אני ניסיתי כמה פעמים שהרב ישב. עד שבסוף אמרתי, הרב זה לא טוב לרב, זה לא טוב לרגל של הרב שהרב עומד כל הזמן, אולי הרב ישב קצת. אז הרב ציודה לקח לי את הידיים, כמו שעושים לילד קטן, להסביר לו משהו שהוא מתקשה להבין. כלומר, זה הטיפול שלי. זה הטיפול. והיה מנהג אז במרכז הרב שהיו יוצאים מהבניין הישן ורוקדים את המשולש. חוב יפו, קינג ג'ורג' ובן יהודה. אז הרב ציודה התנתק כאילו מהשולחן, התחיל ללכת לכיוון היציאה כדי שאנחנו נרקוד ברחוב. ואלו מהתלמידים שידעו שיש לרב בעיה ברגל ושזה מאוד כואב לו, ניסינו להניע אותו מזה. אבל הוא לא הקשיב לנו. הוא הגיע עד לפתח של הבית מדרש, של אולם הגדול, אז ניסינו כאילו לומר, טוב, זהו, עד כאן, וכל הרוצה לקיים מצווה ונאנס, הוא לא קימה, הכי לא קימה, אז הרב ציודה פשוט עבר אותנו. עבר אותנו, הגיע לדלת,
ניסינו עוד פעם שהוא לא יצא מהדלת, לא עזר. הוא ירד במדרגות של הבניין הישן, הגיע לשער, יצא מהשער, אז ניסינו לעשות מעגל כדי להחזיר את הרב ולבניין. אז אנחנו במעגל כזה ורוקדים בפניו, אבל לכיוון, כן, לכוון אותו, הוא פשוט פנה לכיוון שהוא רצה. אז רצנו אחריו עם החופה, עם הספר תורה. וכל פעם ניסינו, כן, הגענו לרחוב הרב קוק, ניסינו שזהו, עד רחוב הרב קוק, הרב יחזור. עוד פעם עשינו זה, כאילו כל המעגל הולך לחזרה, לכיוון הכניסה לבית הרב, אז הרב סיודו פשוט המשיך לבד. המשיך, אז הבנו, טוב, אין מה לעשות. והוא עקד את כל המשולש, הלך את כל המשולש, חוב יפו, קינג ג'ורג', בן יהודה, חזרה לבניין הישן. כי כמו שהרב סיודו אמר לי, זה הטיפול שלי. זה הטיפול ברגל. לכבוד התורה. אז גם למדתי סוף סוף, שרנו יבנה המקדש, יהיו ציון תמלא. אז הרב סיודה שאל אותי, מה זה תמלא? תוך כדי הריקודים, מה זה תמלא? יהיו ציון תמלא. אף פעם לא חשבתי על זה, אני לא... הרב, מה זה? יבנה המקדש, יהיו ציון תמלא ביהודים. שקדוש ברוך הוא ימלא את יהיו ציון ביהודים. אז אי אפשר ללחוץ, אי אפשר לכפות, אי אפשר להסיר אותו, להסיר את הרב מדרך האמת, כן? אבל הכל מאוד במאור פנים. זאת אומרת, שמעתי את הרב סיודה צועק, אבל ויש תקיפות, יש דברים מאוד תקיפים, מאוד ברורים. כל מי שעכשיו יש מהדורה חדשה של להלכות ציבור, אפשר לראות את זה. כל המכתבים הציבוריים של הרב ציודה, דברים מאוד מאוד כדורבנות, דברים תקיפים. אבל אם מעיינים גם בכל המכתב, גם בסוף, בברכה, עם הסיומת, אז תמיד יש שם מילים על כלל ישראל. על אהבת ישראל, מתוך הבנה הדדית, מתוך הרבות אהבת ישראל. כי ודאי שרוצים לומר את האמת, רוצים גם כן שדברי האמת הם ישפיעו. על מי הם ישפיעו? לא רק עליי, לא רק על מי ששומע אותי, אלא על כל כלל ישראל. שנעריך את כל כלל ישראל, רוצים להביא את כל עם ישראל אל האמת הזאת. אולי עם ישראל רוצה חלק ממנו לחזור לבניין, לחזור אחורה. לא, רוצים לדבר לך קדימה. ילך לבד בהתחלה, אחר כך יבוא. אבל צריך מתוך ההבנה ההדדית, האהבה. יש דברים שסיפרתי על הרב שהם נכנסו כבר לספר, אני לא צריך לחזור אליהם. בליל הסדר, אלא שזה גם כן עוד סיפור של שאי אפשר היה לכפות על הרב ציודה, לסתות מן האמת. אז סיפרתי את זה. כשזכיתי להיות בליל הסדר אצל הרב ציודה פעמיים, ופעם ראשונה שהייתי בליל הסדר, אז שאלנו את הרב ציודה הרב כמה מצה צריך לאכול. הרב ציודה היה משתמש במצות מכונה. כמה מצה מכונה צריך לאכול כדי לצא ידי חובה במצוות אכילת מצה. אז הרב ציודה אמר לנו, כזית. טוב, אבל הרב, כמה זה כזית? כי יש בזה הרבה שיטות, כמה זה כזית? אז הרב ציודה אמר לנו, שליש ביצה. טוב, זה מאכזב, כי מחכים כמה גרם, כמה סמק. ואז הרב ציודה אמר, יש אומרים, אני זוכר את המתח סוף סוף, עכשיו הוא יגיד לנו, חצי ביצה. כן, אבל הרב, כמה צריך לאכול בפועל? ונמייסה, כמה צריך לאכול? כזית. אבל הרב, כמה זה כזית? שליש ביצה. ויש אומרים, אולי עכשיו סוף סוף הרב יגיד, חצי ביצה. כמה הרב אוכל, הוא לא יגיד. זה לימד אותי פעם, לפני הרבה שנים, הרב צבי, הוא אמר, תשאל את הרב ציודה, מה הוא אוכל בעצמו בשמיטה, איזה ירקות. תנסה להוציא את זה ממנו, הוא לעולם לא יגיד.
כי נימד אפשר, מה, זה מותר, מותר לאכול, כל דבר מייתר מחירה. אולי איזה מידת חסידות לא לאכול, איזה מידת חסידות זה לא יגיד. אז לא תוכל להוציא את זה. אבל לפני ברכת המזון, הרב ציודה קם משולחן ליל הסדר, הוא יצא כדי להתכונן, אז הרמנו את המפה של המצות כדי לראות, אז כמה הרב אכל? לא היה כלום. אכל הכל. שאז הבנו, טוב, זה עוד סיבה שהוא לא... שהוא לא רוצה לענות, כי הוא מחמיא על עצמו, מידת חסידות, הוא אוכל. מה לנו, מה ההלכה? דרך אגב, אני חושב שזה גם כן מופיע בספר המנהגים, ההלכות של הרב ציודה, שהיה בליל הסדר הזה, היה בחור שגנב את האפיקומן של הרב. אז הגיע הזמן לאכול אפיקומן, אז הרב מחפש את האפיקומן, זה לא היה במקום שהוא הניח. אז הבחור הזה אומר, הרב, אני גנבתי, אני לקחתי את האפיקומן של הרב, אם הרב יבטיח לנו שיהיו בעולת ראייה, אז אני מחזיר. טוב, הוא לא רצה אופניים, זה דבר טוב שהוא רוצה. אז הרב סיודה עצר, שיכול להיות שהוא לא שמע, אבל בדרך כלל זה היה, מה אתה סך? איך אתה אומר דבר כזה? אבל לפעמים אנשים היו חושבים שהרב זקן, הוא לא שמע. אז הבחור אמר זה יותר בקול. הרב, אני לקחתי את הפיקומן של הרב, אני אחזיר לרב, והרב יבטיח לנו שיהיו בעולת ראייה. טוב, נו, מה אפשר לעשות? אז הרב סיודה אמר בעל פה את ההלכות שהוא כתב בעולת ראייה, אם לא מצא את הפיקומן, ייקח מצאה אחרת. כלומר, אתה לא יכול ללחוץ עליי. אין דבר כזה. בחתונה שלי, לפני החתונה שלי, התייעצתי עם הרב צבי, שמצד אחד, אני רוצה שהרב סיודה יברך ראשון בשבע ברכות, כי מצד הכהונה, שיברך ראשון. מצד שני, תמיד נהוג שראש הישיבה, הוא אומר את הברכה האחרונה. אז זה איך אני אעשה. כן, אז הרב צבי אמר, שהרב צבי יקרא את כל הברכות. תקרא לו, שיקראו לו לברך את כל הברכות. אבל אז הרב צבי אמר לי, אבל בוא, אני אסביר לך מה הולך להיות. הרב יברך שתי ברכות, וזהו. הוא יסיים. כן? ואז מישהו צריך לומר, הרב, כל הברכות. אז הוא יברך עוד ברכה אחת, ועוד פעם הוא יפסיק. שאלתי למה הרב יפסיק, כי הרב ציודי אומר, לא יכול להיות שמכבדים אותי לברך כל הברכות, רק אותי זה לא יכול להיות. ואז בחתונה בדיוק ככה היה. הרב ציודי ברך שתי הברכות הראשונות, ואז הוא פנה למסדר קידושין להחזיר את הגביע, אז המסדר קידושין הרב חיים דרוקמן אמר, לא, הרב, כל הברכות. אז הרב ציודי ברך עוד ברכה, עוד פעם הוא עצר. הרב, כל הברכות. אז כבר הרב ציודה ברך את כל הברכות. טוב, אחרי החופה מובילים את החתן והכלה לכדי ייחוד, היה קצת רחוק מהחופה. אז אני נמצא בכדי ייחוד, ואחרי כמה דקות, לא זוכר, כמובן, חתן לא זוכר כמה, משמעות של זמן, לא זוכר, דופקים בדלת, חבר'ה. אז לא היה נהוג לי שכולם דופקים בדלת, אחד להכניס את הלית, אחד להכניס את האוכל, אחד שהצלם יבוא, זה לא היה נהוג אז. אז דפקו בדלת ושאלתי מה קורה. אנחנו צריכים לצאת? לא, הרב ציודה עומד בחוץ, מחוץ למלון, איפה שהחתונה הייתה, הוא מסרב להיכנס לרכב, לנסוע הביתה, כלומר שהוא צריך לבקש רשות מהחתן, כי החתן דומה למלך. אז הוא מסרב ללכת. אז חשבתי, זה נורא, אני מעכב את הרב. אז רציתי מהר לפתוח את הדלת, לרוץ החוצה ולהגיד לרב שהוא יוכל לנסוע, ודאי. אבל בגלל שכל כך התרגשתי, הרגשתי לא נעים עם זה שאני מעכב את הרב, אז לא הצלחתי בכלל לפתוח את המנעול. אז מה, אני צריך עכשיו, הרב יחכה עד שאני מצליח לפסוח את המנוע, אז אמרתי לבחורים, רוץ מהר, תגידו לרב שהחתן משה, שלא יתעכל. אז הם כנראה רצו ואמרו לרב,
וחמש דקות אחרי זה סתם באו להוציא אותנו, כי סתם, של החתונה, זה הריקודים. אז לא הייתה לי שום בעיה לפתוח את המנעול, זה היה חלב. דרך אגב, כשמגיעים לאלול ולומדים, חוזרים על הלכות תשובה, ולומדים מה זה חרטה, שהיית רוצה לחזור לאותה נקודה ולעשות אחרת, אז אני יודע לעצמי, זה חרטה. הייתי צריך לספור עד 10, להירגע, לפתוח את הדלת, ואז לרוץ החוצה ולעבוד את הרב, את הרב ציוד על לרכב. החתן דומה למלך. זוכר, יום לפני החתונה באתי לשיעור, קצת גייבה באמת, אבל הייתי רגיל לבוא לשיעור. והיה קשה למצוא מקום מסביב לשולחן, אז יצרתי לעצמי מקום שהוא לא קיים. הייתי שם איזה שפרף, כאילו מצד שמאל, ליד השולחן הקטן. כמו שלא לא היו כיסאות, אז שמתי שם שרפרף, וזה נהפך להיות מקום קבוע. אז ישבתי שם יום לפני השיעור, והרב ציודה רצה שכולם יישבו. נכון? אמרתי שהוא לא היה מתחיל עד שכולם יושבים. היו חלק שעמדו. עכשיו, חלק עמדו כי רצו לראות את הרב. אז הרב ציודה אמר, אני יודע למה אתם עומדים. אתם רוצים לראות פני המלך, שזה כאילו החתן שיושב ליד. זה נורא מביך. אבל אם הרב ציודה עושה לך, אז זה לא מביך. זה הבדל. אבל כן, דבר שאני קיבלתי מרבותיי, קיבלתי ממורי ורבי שליטה, שסיפורים זה לא העיקר. העיקר זה ללמוד את התורה. ללמוד תורה, ללמוד את תורתו של הרב, תורתו של הרב ציודה. לפעמים זה סגנון שונה, הסגנון כתיבה, הסגנון דיבור של הרב ציודה, היו שני סגנונות שונים לגמרי. אז זה שאני אעמוד פה כל היום, אני אספר לכם סיפורים, אבל זה לא פותר מללמוד. ולפעמים אנחנו, יש לנו כזה טייבה לשמוע משהו חדש, שעוד, כן, ללמוד ירושלמי, עוד לפני שלמדת בבלי. אז אני זוכר פעם הרב צבי עשה, לא יודע, בכוונה עשה תרגיל, אבל על השולחן שלו, עוד ברחוב העילוי 9, היה מונח מאמר של הרב ציודה, אבל זה כאילו צילום מעיתון. מאמר של הרב ציודה, אבל זה היה מתחת לערימה של ספרים. היה אפשר לראות רק את הכותרת. הרב צבי יצא מהחדר, אז, אתה יודע, כמו שהיה נהוג בישיבה, שיש איזה משהו חדש, אתה רוצה לראות מה זה. כאילו מרימים את הספרים, מושכים החוצה, לראות, מתחילים לקרוא את זה, פילי פלאות, יש פה מאמר של הרב ציודה. אז שומעים שרב צבי חוזר לחדר, אומר מאוד, עשינו את זה. חזרה. אז הרב צבי ראה אותנו, אתם רוצים ללמוד את זה? כן, כן, הרב, אפשר ללמוד את זה? מצוין, הבאתם לנתיבות ישראל, זה נמצא בלנתיבות ישראל. זכות גדולה לכם ללמוד פה בעיר העתיקה, קרבת הר הבית. זכות גדולה ללמוד בבית מדרש עם הכהן הגדול, שהוא באמת תמיד של רבנו הרב צבי יהודה. זכות גדולה מעבר לראוי לי, נפלה לי בחלקי לבוא לדבר איתכם קצת. קצת קצת על הרב צבי יהודה. הדבר האחרון לפני שאני הולך, אני רוצה להגיד, אני זוכר באחד מהשיעורים, השנה האחרונה, היה שיעור באורות, הרב צבי יהודה כבר אחרי הניתוח, אחרי כריתת הרגל. והרב צבי יהודה, זה היה ייסורים, זה היה מאוד קשה, זה היה מאמצים גדולים כדי להעביר שיעור. להעביר שיעור, פסקה באורות, תפקיד הכהונה. כהונה בישראל. ושאלתי את הרב צבי יהודה, הרב, אז מה התפקיד של הישיבה? כי חשבתי שהרב צבי יהודה יגיד, התפקיד של הישיבה זה לרומם את כל כלל ישראל, לנסח משהו כזה. הרב צבי יהודה הסתכל עליי עוד פעם, כאילו שהייתי שוב ילד קטן,
שלא מבין, הסתכל עליי ואמר, תפקיד הישיבה ללמוד תורה. זה תפקידכם. ובזה אתם מרומים את כלל ישראל. תודה רבה לכם. שנברך, אני רוצה לברך אתכם, תברכו אותי, נברך את כל כלל ישראל. שנמשיך תמיד לספוג מאור תורתו של רבנו הרב צבי יהודה זצ"ל. תגידו אמן. אמן. אתם אשכנזים. אשכנזים.